אני מרגיש שיש בדברים שאני שומע ממך, יש סוג של לחץ של, שמשתמש במילה צריך, צריך, צריך. לא צריך שום דבר. הכל טוב עכשיו, אתה יכול להיות משוחרר. אתה רוצה? הנה. אתה באת לפה כי אתה רוצה שאני אסביר לך מה לעשות, נכון? והרבה אנשים לפניי הסבירו לך מה לעשות וזה לא עזר. אז אני אומר לך, אתה רוצה? רוץ. למה לא רוץ? עזור, אז אתה רוץ. בוא לא נחליט למה באתי או לא באתי, זה לא רלוונטי. זה כן רלוונטי. אני לא חושב. אתה יש לך צורך להבין, נכון? משהו. לא באת כדי להבין אותי, באת כדי להבין את עצמך, נכון? בסוף. באת בשביל סיבה כלשהי, נכון? יש סיבה. כלשהי. אתה רוצה להשיג אותה? אתה רוצה להשיג אותה יותר מהר? רוץ. תתעמק, תעמול, וזה, ותבין. למזלך זה עמל אינטלקטואלי. זה לא עמל פיזי. אני רוצה לנקודה בשביל להבין איזושהי משהו. אני אחדד לך, לא צריך. לא צריך. הכל אחד, הכל טוב. לא צריך שום דבר. לסבול זה טוב. תתרכז. לסבול זה טוב. אתה לא צריך שום דבר. לסבול זה טוב. ברצינות. לא, אתה נכנסת למילה צריך. זה לא משנה מה השאלה. לא צריך. אתה נאחז בצריך. אתה אומר, למה צריך? לא, לא צריך. לא רק שלא צריך, אסור לך להקשיב לי, אל תרוץ, שאל פה, פה זה טוב. אתה מבין לי? אני מדבר לך ברצינות. אני מקשיב. אנחנו פה בתוך הגדרה של נפרדות, של טוב ורע. בתוך טוב ורע צריך לפתור את הטוב ואת הרע. את צריך לרוץ, לפתור את זה. אם היה שריפה, אני אומר לך, רוץ, רוץ, תברח. מה אתה צריך לרוץ? אני רוצה להסביר למה אני נשאר, לא מתוך ה... אוקיי, תסביר, תסביר. כי כל הרעיון הוא, כל הרעיון הוא שאני לא אוהב את החוויה של צריך. אני יודע שאתה אוהב את החוויה של צריך, אבל אתה נמצא ברגע, תעצור. אתה מחליף לי צריך וצריך. נכון. אני מסכים איתך. נכון. אתה 24 שעות, אני מסכים איתך, לא חלק עליך. אז מה אתה חכמים? לא אילו, עד כה לא אילו. אבל לפחות, זה כמו, בן אדם צריך לעשות עבודות שירות בכלא. אומרים לו, עכשיו אתה צריך לנסות לברוח. מה זה עוזר? קודם הייתי צריך לעבוד, עכשיו אני צריך לברוח. בסדר, אבל לברוח, אולי תברח, יותר לא תהיה צריך לעבוד בכלא, וגם אתה צריך לברוח. הבנת? הבנת מה אילו? את המשל, כן. ואת הנמשל לא הבנת? אתה צריך, יש פה שריפה, יש פה שריפה, יש פה שריפה. תקשיב, תקשיב. לא, לא אמרתי שזה מתאים, יכול להיות שזה לא מתאים, יכול להיות שזה מסבך אותך עוד יותר במדבר, יכול להיות. כי עיקרון, יש עכשיו שריפה. והדלת נעולה, רגע, שנייה, והדלת נעולה, אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת. לא, אני מסביר אותו שיהיה יותר המחשה. אני אומר לך, אתה צריך לפרוץ את הדלת, כי הדלת נעולה. אתה אומר, מה, עכשיו אני גם צריך לברוח מהאש, וגם צריך לפרוץ את הדלת? אני לפרוץ את הדלת, לא צריך לברוח מהאש, תוכל לנוח. אז מה כתוב פה? פה כתוב...